למי לא קרה? אתם נכנסים לסופר לעשות קניות, רואים על המדף מוצר שאתם רוצים, מחירו 5.90, מגיעים לקופה ופתאום המחיר גבוה יותר. זה מתסכל מאוד. אתם יודעים, זה גם לא חוקי. לפי חוק הגנת הצרכן סעיף 17ב(ד), המחיר שעל המדף או על המוצר עצמו הוא המחיר המחייב, גם אם בקופה ניסו לגבות מכם יותר. בתי המשפט כבר פסקו שוב ושוב שהחנות חייבת לכבד את המחיר שמוצע. אז מה עושים בפועל? קודם כל, לא מוותרים. בקופה תדרשו לשלם את המחיר שעל המוצר או על המדף. אל תשכחו לצלם את המוצר ואת השלט עם המחיר, וגם לשמור את הקבלה. כמובן, אם החנות מסרבת, אפשר להגיש תלונה ואפילו לתבוע בבית משפט לתביעות קטנות. לסיכום, המסר הוא פשוט, אל תיתנו שיעבדו עליכם. החוק לצדכם. אתם לא צריכים לחשוש לעמוד על הזכויות שלכם. אני הייתי עורך הדין רויטל רבקה טובול ממן. תודה רבה.